פי החוק, בכלא לכל אסיר מגיע מרחב של 6 מטרים רבועים. בעבודה, אתה יושב מאחורי שולחן עם מרחב חופשי של פחות ממטר מרובע אחד. בכלא, מאכילים אותך בחינם 3 פעמים ביום. בעבודה, יש לך רק ארוחת צהריים אחת, וגם היא לא בחינם. בכלא מקצרים לך את תקופת השהייה בתמורה להתנהגות טובה. בעבודה, בתמורה לעבודה טובה, נותנים לך עוד יותר עבודה. בכלא השומר הולך, פותח וסוגר אחריך את כל הדלתות. בעבודה, אתה נגרר לבד עם כל המפתחות או הכרטיס המגנטי. בכלא, אתה יכול לשחק בקלפים ולספר בדיחות. בעבודה, אתה תקבל על זה נזיפה. בכלא יכולים לבקר אותך קרובי משפחה וחברים. בעבודה, אתה יכול רק לחלום על המשפחה והחברים שלך. בכלא יש המון סוטים וסדיסטים. בעבודה, קוראים להם מנהלים. נשמע לך מצחיק? אז מה בדיוק אתה עושה עכשיו בעבודה? סטארט-אפ.